אנחנו נמצאים היום בערב 15 באב. ב-15 באב כתוב שלא היו ימים טובים לישראל כמו 15 באב. הגמרא מביאה רשימה של טעמים של דברים מיוחדים שקרו ב-15 באב. באותו יום פסקו אבותינו מלמות, מקביל למה שבתשעה באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, אז מגיע ט"ו באב, מתקן את העניין. ב-15 באב ניתנו הרוגי ביתר לקבורה ותקנו הטוב והמיטיב. באותו יום שנלכדה ביתר, תשעה באב נלכדה ביתר, ט"ו באב, ניתנו הרוגי ביתר לקבורה. אחד מהטעמים של ט"ו באב זה יום שביטל הושע בנעילה פרדסאות שהושיב ירובעם בנבט על הדרכים שלא יעלו לרגל. ירובעם בנבט העמיד שומרים שלא נתנו לעלות לרגל, ובמשך 200 שנה פלוס התחלפו המשפחות בארץ ישראל, המשפחות של השלטונות. שבעה בתי דין כתוב, ומללה יולדת השבעה, שבעה פעמים התחלפו השלטונות בחלק של ישראל, ולא כל הזמן היה אותו דבר, היה שומרים שלא נתנו לעלות לרגל. הגיע הושע בן אילה והוריד את השומרים ואמר, מי שרוצה לעלות לרגל מוזמן, מי שרוצה לעלות לרגל עולה, מי שרוצה שלא לעלות לרגל גם לא עולה. שואלת הגמרא, מסכת גיטין, שואלת הגמרא שאלה, אם ככה למה בזמנו עלה ולה שלמן עשר מלך אשור? הרי הוא עשה, כתוב, הוא לא עשה כמלכי ישראל אשר היו לפניו, הוא היה מלך טוב ביחס למלכים שלפניו, ולכאורה איך יכול להיות שבזמנו עלה ולה שלמן עשר מלך אשור? עונה הגמרא שעד אז היה טענה על השלטונות, לא נתנו לעלות לרגל. הגיע הושע בן אילה, בזמן הושע בן אילה כבר היה אפשר, למה לא עליתם לרגל? אז מגיע שלמן עשר מלך בלשון הירושלמי, הוא הוריד את הקולר מצווארו והעביר לעם. עיינתי בפסוק עליו עלה שלמן עשר מלך אשור, ושמתי לב לדבר מעניין, שהפסוק עליו עלה שלמן עשר מלך אשור הוא לא הגלות של ישראל, אלא הוא הגלות השנייה, חריב בגלה, אומר המדרש, חריב בגלה את ישראל שלוש פעמים. וגלות השנייה שבו הוא כבש את הושע תחתה והיא לא הושע, עבד, הגלות הזאת, על זה נאמר הפסוק עליו עלה שלמן עשר מלך אשור. ואז באותה תקופה, כתוב גם במלכים וגם בדברי הימים, באותו זמן פה בבית המקדש לא היה עבודה. עד כדי כך בדברי הימים כתוב שסגרו את דלתות בית השם, לא היה אפשרות לעלות לעזרה. חוזרת השאלה ונשאלת, מה רוצים? אז למה שעם ישראל, מה הטענה להם? למה לא עלו לרגל? התשובה היא שהם לא עלו להר הבית. גם אם אין עבודה, למה לא באתם? למה לא עליתם להר הבית לפחות? אז אפשר להסביר שהטענה הייתה להמשך, מה שהיה בזמן חזקיהו, שהם הקריבו קורבן פסח, והוא שלח שלוחים והיו מליגים עליהם. אבל הפסוק שהגמרא מביאה, את הפסוק עליו עלה שלמן עשר מלך אשור, זה היה בתקופת אחז. רואים שיש טענה, שיש אפשרות, יש טענה, למה לא עליתם להר הבית? אז מה התשובה שלהם הייתה? יש לנו מסורת, כבר 200 שנה אנחנו לא עולים להר הבית. אז מה אתם רוצים? והיום הטענה היא, יש לנו כבר 500 שנה שלא עולים להר הבית. אז מה רוצים? אבל צריך לדעת שגם זה אמור להביא ולקדם את העבודה במקדש. וכשלא באים, אם כל עם ישראל היו באים ובאים לפה לדרוש את העבודה, אז גם אחז לא היה יכול לעשות את מה שעשה ולמנוע פה את העבודה. אבל כשעם ישראל לא באים, אז אחז, שהוא מלך יהודה, הוא עושה מה שהוא רוצה. אז מה שמעורר אותנו בט"ו באב, כתוב בגמרא
שמאותו רגע תשש כוחה של חמה וזה מוסיף יסיף, זה לא יהיה להפקדה לחייו. אפשר לחשוב, זה עניין של להוסיף תלמוד תורה ביום, בימים האלו, שלהוסיף גם בלילות, וגם ביום צריך ללמוד יותר טוב, כי כבר השמש לא כל כך חזקה וטוב היה מתחיל לרדת השמש. ומאותו רגע יש חיוב מיוחד, היום בזמננו שתשש כוחה של חמה כל השנה, כי יש מזגנים, אז לכאורה הטענה היא גם באמצע חודש תמוז. אבל בכל אופן בימים האלו יש יותר את הנושא של החיזוק בלימוד תורה. גם בעניין העלייה להר הבית אפשר לומר שיש גם, זה מוסיף יוסיף, שאנחנו צריכים להוסיף עוד ועוד עולים. דווקא בימים האלו שהעולם יוצא לחופש מאיזושהי סיבה, משום מה, ולאכול, לא יוצאים לחופש, מבינים שצריך לאכול כל הזמן. גם ללמוד תורה זה כמו דגים שבים, אי אפשר בלי. אבל באותו דבר גם בלי הר הבית אי אפשר. מקור החיים זה פה. אז אנחנו עכשיו בימים האלו צריכים להיות דמוסיף יוסיף, להוסיף עוד ועוד בצו באב, שש כוחה של חמה, כבר לא כל כך חם, אפשר לבוא גם מרחוק. עוד פעם, כמו שאמרנו, אז יש מזגנים, היום אפשר לבוא מרחוק תמיד. בימים האלו גם הרבה אנשים לוקחים חופשה, מה יותר טוב? לבוא, דמוסיף יוסיף, להוסיף עוד ועוד עולים להר הבית, והקדוש ברוך הוא יעזור שנבכה כבר להגיע, מה שהמשנה מסיימת, על המשנה שלא היו מזווים לישראל ב-15 ואב יום הכפורים, מסיימת המשנה, צאנה וראנה בנות ציון ומלך שלמה, בהתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה, ביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו אמן. יש לי את הנוחתן בר מצווה, אתה מקבל על עצמו עול תורה ומצוות. זה המקום פה, הר הבית. מסתתר. כן, צנוע. המקום פה בהר הבית זה מקום לברך את חתן הבר מצווה, שמקבל על עצמו פה עול מצוות, שבוע לפני הבר מצווה, אבל מקבל על עצמו עול תורה ומצוות, שיבכה לגדול בתורה, ביראת שמיים, בקיום המצוות, יהיה להורים נחת ממנו, שיעשה את רצון השם יתברך ויזכה כבר להגיע לבית המקדש, לקיים גם את המצוותיו של בית, את המצוות בבית המקדש. אמן. יש לנו פה עוד שמחה, חתן שמתחתן, ט"ו באב, יום שהותרו שבטים ולבוא זה בזה, יום שהותר שבט בנימין לבוא בקהל, יש נושא של ט"ו באב, זה הנושא של החיבור. הקשר, החיבור והקשר בינינו, בין עם ישראל זה לזה, וזה יוצר את הקשר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. באותו יום חבר הדיבור למשה, פן פי הדבר בו, כלומר החלק של הקשר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, הכל קשור ביחד. שכשעם ישראל קשורים זה עם זה, הותרו שבטים לבוא זה בזה, גם חבר הקשר של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. ביום כזה שחתן מקים את ביתו, והמקום לברך, ששוכן במקום הזה ישכין בניכם אהבה ואחווה ושלום ורעות, תמנו בית נאמן בישראל, בית של שמחה ואושר, בית של תורה, בית של יראת שמיים, יהיה לכם תמיד שמחה ואושר בבית, ותזכו שנה הבאה לבוא לפה עם קורבן יולדת. אמן, אמן.